אבא שלי תימני, ואמא שלי אשכנזייה. כשהגעתי לאוניברסיטה, אני הייתי הולכת עם צמידים ועגילים כאלה, והלכתי למתרגלת. היא אומרת לי, הנה, את רואה, התכשיטים שלך, הצמידים והעגילים, זה, את מפנימה את הדיכוי הגברי על הגוף שלך. הרגשתי מבוכה, פתאום התביישתי בתכשיטים שלי. כאילו, התכשיטים שלי זה חלק מהמזרחיות שלי. בזמן שהיא שחררה אותי, כאילו, מדיכוי גברי, היא הכניסה אותי לכלוב אחר. זה משהו שהפמיניזם צריך לשאול את עצמו. למה נשים דתיות, או נשים מזרחיות, או נשים ערביות, לא מוצאות את עצמם שם? זו שאלה כאילו שצריכה להישאר. לפני כמה שנים הכרתי את שלומי חתוקה, והוא התחיל להראות לי סיפורים של אנשים, שאני הייתי בהלם. לא. אמרתי, לא יכול להיות. הוא אמר לי, תשמעי, זה קרה. ילדים פשוט נחטפו כאן. בין השנים 48 עד 54 בערך, זה כאילו הפיק של התופעה. ילדים ותינוקות נלקחים מההורים שלהם. הרבה אמהות מספרות, ראינו את הילד, את התינוק חי, לא ראיתי גופה, לא ראיתי קבר, ולא ראיתי את הילד מאז ומעולם. מה שהמשפחות התימניות טוענות זה שהילדים נלקחו מהם ופשוט נמסרו לאימוץ למשפחות אשכנזיות. אמא שלי ראתה שאני מתעסקת בזה. אמרה לי, את יודעת שלסבתא ניסו לקחת ילד. היא ילדה כאילו במעברה, ובאותו זמן ילדו עוד כמה נשים, והתינוק נלקח מהם בלידה, ואמרו להם, התינוק מת. סבתא שלי לא הייתה מוכנה לשמוע. היא פשוט הלכה לשם, חיפשה, עברה בחדרים, והיה לה מזל. פשוט מצאה אותו, לקחה אותו, והלכה. ושאר האנשים שהיו איתה, שהם עשו את התינוקות, הם לא ראו את התינוקות מאז. היו ילדים שהוצאו מהמשפחות שלהם ואפילו לא נמסרו לאימוץ, פשוט נשארו במוסדות, כמו שבקיבוץ, הילדים הם של כולם. אז זה גם איזו תפיסה כזאת של הילדים הם של כולם, אז לה יש 8 ולזאת אין כלום, אז אנחנו נחלק צדק חברתי על חשבון החלשים. נניח ההורים שכאילו לקחו לאימוץ ילדים, לא ראוי שתלכו ותבדקו שהילד שאימצתם מומץ בצורה חוקית. לא רק שהם לא עשו את זה, אלא אפילו במקרים שמשפחות תימניות הצליחו למצוא את הילד, תרקו להם את הדלת בפנים, אמרו, אתם תבואו לפה, אנחנו נזמין לכם משטרה. תמיד אומרים, לא אמרתם כלום. זה לא נכון. הם הלכו למשטרה, הגישו תלונות, שלחו מכתבים לשרים, לכל מיני פקידים בממשלה. פשוט התעלמו מהם. אחרי 16-17 שנה, ההורים התחילו לקבל צווי גיוס על הילדים שמתו לכאורה. כל ילד שמיני, באותה תקופה, כל ילד שמיני נעלם. זה טראומה קולקטיבית. ואז מתפלאים שצומחת פה חברה עם חוסר אמון בסיסי בין חלקים של החברה. כל המוסדות האלה של טיפת חלב ואחיות וזה, אז נשים פשוט פיתחו חוסר אמון מוחלט במערכות האלה. כל פעם שהייתה מגיעה איזה אחות או זה, היו מחביאות את הילדים. הפרשה הזאת היא לא רק, אשכנזים מול מזרחים. יש פה גם נשים שעמדו מול נשים, סביב העניין הזה של כאילו סולידריות נשית. תמיד אני אומרת לעצמי, רגע, אבל יש לנו פה עוד איזה חטא קדמון שעוד לא דיברנו עליו. אמהות תימניות, שנשים אשכנזיות באו ותלשו להם את התינוקות מהידיים. ועדות חקירה, הן אומרות, תנו לי לטפל בזה. 3 ועדות שפעלו ואמרו, זה לא קרה. כאילו, הם ממש עבדו בשביל לטייח. אנחנו לא צריכים את המסמכים האלה. יש לנו את העדויות, יש לנו את המשפחות. כמו שניצול שואה בא ומספר את הסיפור שלו, אף אחד לא אומר לו תביא מסמכים שהיית בשואה. אתה לא יכול לעמוד מול אמא שמספרת איך לקחו לה את הילד מהידיים. לא סתם לקחו. תלשו לה את הילד מהידיים ולהישאר אדיש. זו פרשה כל כך מזעזעת שהיא חייבת להיות חלק מהשיח הציבורי במדינת ישראל. היא חייבת להיות חלק ממה שלומדים בתוכניות הלימודים. כי אי אפשר ללמוד על גזענות בחברה הישראלית בלי הפרשה הזאת. לא מזמן, בשנים האחרונות פורסם איזה מחקר באוניברסיטת חיפה, שהסיכוי של ילד שיוציא אותו מהבית הוא גדול פי 2 כשמדובר בילד מזרחי. התפיסה היא שמשפחה, ככל שהיא יותר שחורה, ככה היא פחות קשירה לגדל ילדים, ככה אין לה תרבות, ככה היא פחות מוצלחת מכל בחינה שהיא. ישראלים פוגשים גרמנים וחושבים מה הם עשו, כאילו מה הסבא שלהם, מה הסבא שלו. אז גם אני, הרבה פעמים אני כאילו מסתכלת על אנשים, ממש, זה יכול להיות סתם אנשים ברחוב. ואני חושבת לעצמי, איפה סבתא שלהם הייתה?
היא הייתה אחות בתינוקות, כאילו יהודים מול יהודים, זה בכלל כאילו, זה בלתי נתפס. כאילו לקחת ילדים מקבוצה, זה משהו שמוגדר על ידי הדין הבינלאומי כג'נוסייד. זה אחד מהסעיפים של רצח עם, כי אם אתה לוקח את הילדים, אז אתה בעצם חותך את ההמשכיות של הקבוצה הזאת. שמעתי סיפור של אחת שסבתא שלה, היא אמרה באיזה מין השלמה, הקדוש ברוך הוא תיקן להם את הפצע עם הילדה שלקחו ממנו. האישה הזאת צריכה לקבל פרס, כאילו פרס ישראל. מה עושים לה? אומרים לה את הזויה. אומרים לה את משוגעת.